מכבי שניצחה בשבוע שעבר את מכבי חולון, פגשו שחקניות הפועל רעננה את הפועל עירוני פתח תקווה מהתחתית, כשהן יודעות שכל נקודה משמעותית בקרב על הפלייאוף העליון. שי שדה הקפטנית חזרה להרכב של אלון ברומר אחרי שריצתה עונש הרחקה. הכרטיס אדום. אחרי 23 דקות של כדורגל הצליחה רעננה לכבוש, הכדור מגיע מאגף שמאל הישר לראש של שי שדה שחזרה להרכב, ושחקנית ההגנה כובשת בנגיחה 1-0 לעולה החדשה. בנות של רעננה חוגגות עם הקפטנית, יופי של הרמה, שי שדה מתרוממת גבוה וכובשת. רעננה חיפשה את השער השני, קרן גור הכניסה כדור לרוני שימרי, חברה עליה ממש בקצה הרחבה. הכדור מגיע לשי שדה שכובשת. ההגנה של פתח תקווה פשוט לא קיימת, ורעננה מנצלת את זה. הנה הילוך החוזר, יש פה עבירה, שי שדה ראשונה להגיע לכדור וכובשת. מחצית שנייה קרן גור המשיכה להיות מאוד פעילה והעבירה כדור לכיוונה של סטפני מרשטיין, אבל דקלה מיסטריאל שהחליפה את מוזס פייבור הצליחה להגיע לכדור. עדיין רעננה, מיכל בין הכניסה כדור לרחבה, השער הזה נפסל, יש נבדל. דקה 63, התקפה של רעננה, יש שם דחיפה של סוזן ניגרקר את שי פרל, וניגרקר מקבלת את הכרטיס האדום הישיר אחרי הדחיפה הזאת, משאירה את הפועל פתח תקווה במינוס שחקנית. רעננה המשיכה ללכת קדימה ולחפש את השער, והוא הגיע בדקה 80. רוני שימריך, שחקנית ההתקפה המצטיינת של הקבוצה, קיבלה כדור, וכשהיא מקבלת כדור זה מסוכן, וזה עולה לפתח תקווה בספיגת השער השלישי. שימריך עם הביתה מקצה הרחבה, יופי של שער. בסיום, 3-0 לפועל רעננה שעולה לפחות זמנית אל המקום הרביעי בטבלה. הם משחק קשה מאוד, האמת, נגד קבוצה עיקשת, אבל שמנו שני גולים בהתחלה, עשינו את זה יותר קל בשבילנו. שמחות, ממשיכות הלאה, יום חמישי זה הקרב האמיתי שלנו מול האקדמיה לפועל. עשינו הגנה נסוגה כמו שאנחנו רגילים, רעננה קבוצה מצוינת, אני חושב שהתגוננו בצורה טובה. את השער השלישי כבר היה יותר קשה למנוע, כי היינו בעשרה שחקנים. זהו. המטרה היחידה שלנו הייתה לתקוע יתד בליגה ולא לרדת ליגה. אני חושב שהיום הצלחנו בזה, ועוד יותר מזה, היום אנחנו עם הפנים לפלייאוף עליון, ויש לנו הזדמנות להיכנס לפלייאוף עליון, וזה מגיע לקבוצה שלנו, למועדון שלנו, לצוות שלנו, לכל השחקניות הנפלאות שלנו. ויום חמישי יש לנו הזדמנות להשלים את המשימה הזו נגד האקדמיה, הפנים שלנו לשם.